בבוקר אחד בבגדד, כשהשוק עוד לא התעורר לגמרי, האוויר כבר היה מלא הבטחות. שם התהלך סוחר אחד, שמכיר את הרחובות כמו שהוא מכיר את כף ידו. הוא הלך בין הדוכנים כדי לקנות סחורה, ובעצם כדי להרגיש שהיום בשליטה. ואז הוא ראה אותו. דמות אחת, עומדת כמו צל שלא שייך לשום דבר, עם מבט שחותך את הרעש מסביב, ומסתכל ישירות על הסוחר. הסוחר עצר, והלב שלו התכווץ. הוא ניסה להסיט את העיניים, אבל בשבריר שנייה הוא ידע. זה מלאך המוות. בלי להמתין שנייה, אפילו לא אמר לעצמו, אולי אני מדמיין. הוא הסתובב ורץ הביתה במהירות. הדלת נדרקה. הוא זרק לתוך שק כמה דברים בלי לחשוב. כסף, מעט אוכל, בגדים. הידיים שלו רעדו, והנשימה שלו נשברה לחתיכות קטנות. בחצר חיכה הגמל. הסוחר קפץ עליו וצרח, יאללה, יאללה! מאיץ בגמל בפראות. הוא רכב לעיר קטנה בשם סמרה, שהייתה רחוקה כ-200 קילומטר מבגדד. הסוחר ניסה להתרחק כמה שאפשר. הדרך הייתה ארוכה ולוהטת. הגמל התנשף. הסוחר המשיך כל הדרך בלי לעצור. כשהשמש התחילה לשקוע, הוא ראה את חומות סמרה באופק. רק אז הרשה לעצמו לנשום. הוא נכנס למלון פשוט, ביקש חדר בקומה העליונה ביותר, ונעל את הדלת פעמיים. הסוחר התיישב על המיטה ולחש לעצמו, הצלחתי, עכשיו אני בטוח. ואז נשמעה נקישה בדלת, נקישה קטנה ומנומסת, כמו של מישהו שבא לקחת משהו ששייך לו. הלב של הסוחר קפץ, הוא קם לאט, התקרב, והיד שלו אחזה בידית בפחד. הוא פתח את הדלת, ומולו עמד מלאך המוות. הסוחר נרתע לאחור ולחש בקול שבור, למה? למה לא לקחת אותי בבגדד? הרי באת לכיווני והסתכלת ישירות עליי. מלאך המוות הביט בו בסקרנות ואמר בשקט, לא התכוונתי לקחת אותך בבגדד, רק הופתעתי לראות שאתה שם בבוקר, כי כתוב לי פה שאני אמור לקחת אותך כאן, במלון הזה בסמרה הרחוקה, ותהיתי איך זה יכול להיות. הסוחר פתח את הפה לומר משהו, אבל לא יצא קול. מלאך המוות הוסיף ואמר, נראה שאתה לא ברחת ממני, אלא דאגת להגיע בזמן לפגישה שלנו. בחיים, הגורל לא רודף אחרינו, הרי הוא לא צריך. הגורל רק קובע שעה ומקום, ואנחנו, בכל בחירה שלנו, דואגים להגיע בזמן.